ומנצח משכיל לבני כוח, כי אייל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים, צמאן נפשי לאלוהים לאל חי. מתי יבוא ויראה פני אלוהים, הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, באמור אלי כל היום אהיה אלוהיך. אלו אזכרה ואשפכה עלי נפשי, כי אעבור בסך אדדם עד בית אלוהים בכל רינה ותודה המון חוגג. מה תשתוכחי נפשי ותהמי עלי, אוכי לי לאלוהים כי עוד עודנו ישועות פניו, אלוהי עלי נפשי תשתוכח. על כן אזכורך מארץ ירדן וחרמוני מהר מצער, תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, כל משבריך וגליך עלי עברו. יומם מצווה אדוני חסדו בלילה שירו עמי, תפילה לאל חיי. אומרה לאל סלעי, למה שכחתני, למה קודר אלך בלחץ אויב, ברצח בעצמותי חרפוני צורריי, באומרם אלי כל היום אהיה אלוהיך. מה תשתוכחי נפשי ומה תהמי עלי, אוכי לי לאלוהים כי עוד עודנו ישועות פניי ואלוהי.